איתנו גיל שניידר, מנהלת הצריף של בן גוריון. שלום גיל. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אנחנו מציינים היום 136 שנים להולדתו של בן גוריון, נכון? נכון, היום אנחנו מציינים, בעצם לא חוגגים את יום ההולדת ה-136. כמובן לפי התאריך העברי, אנחנו מדברים על י"ז בתשרי, שעכשיו ממש יוצא מאיתנו. מה הוא היה אומר על זה שאנחנו חוגגים לו יום הולדת? מציינים את יום הולדתו? אני נוטה לא לנסות לחשוב מה הוא היה אומר, אבל בן גוריון בצוואה שלו ביקש שהציבור יוכל להיכנס לראות את הבית שלו, ובכך אנחנו מרשים לעצמנו בעצם להזמין גם ביום הולדתו כמובן. ובבית שלו, כמו שאתם ככה רואים תוך כדי שהתמונות כאן רצות, אנחנו רואים באמת שהיו לו המון מזכרות מימי הולדת שונים שהוא קיבל, אז אני רוצה להגיד שאני מאמינה שהוא שמח שבמיוחד היום וגם היום מגיעים מבקרים לציין את יום ההולדת שלו. וגם בימיו הוא הזמין בעצם מבקרים לעלות לנגב, כמובן לא לרדת. הוא אהב לחגוג ימי הולדת? יש כמה טקסטים שהוא כותב שהוא לא חוגג את יום ההולדת, אבל מציין את יום ההולדת, אבל הוא היה נראה די מחוייך. אם אנשים היו עולים לנגב, בן גוריון מחוייך, מארח אותם ונותן את הכבוד גם לנגב וגם למבקרים עצמם. מה אתם עושים בצריף של בן גוריון במועדים האלו? אתם נותנים ככה איזשהו ערך נוסף או מציגים משהו נוסף למבקרים? אז כאילו בהזמנה בן גוריון ציין יום הולד שלו היה בעצם בכל המועד סוכות. אני אומרת בהזמנה כי אנחנו יודעים שזה גם חופשה ומשפחות מטיילות. וגם מבקרים פרטיים ומגיעים בעצם לחגוג ממש כאן בדשא ליד הצריף של בן גוריון בסוכה שהקמנו כפי שהוא היה נוהג לציין בסוכות, אז כך גם אנחנו. ואנחנו הקמנו השנה תצוגה זמנית ממש שתהיה עכשיו רק בתקופת החגים, ובה אנחנו מציגים כל מיני חפצים ייחודיים שהיו בתוך הארונות שלו, כמו למשל הפקודה להקמת צה"ל, עותק לפחות של הפקודה להקמת צה"ל, שבן גוריון קיבל מתנה מיצחק רבין, שהיה רמטכ"ל. הוא קיבל אותה במתנה, והיא הייתה בתוך הארון שלו מגולגלת בתוך איזשהו גליל. אנחנו מציגים עותק של אותה הפקודה. ובעצם עוד ועוד מתנות שאנחנו רואים דרך המתנות האלה, גם מי זה בן גוריון. אני ככה צוחקת ואומרת שאם ליום הולדת שלי שאף אחד לא יביא לי עותק של הפקודה להקמת צה"ל, או שיטה לכבודי יער, כמה עצים בתוך יער, כמו שחברי שדה בוקר עשו. לטובת בן גוריון, הם נטעו עצים ביער התנועה הקיבוצית, לכבוד יום ההולדת ה-75 של בן גוריון, הם נטעו 76 עצים. אני הייתי מעדיפה איזשהו תכשיט או חפץ אחר, אבל בן גוריון קיבל מתנות ייחודיות שבאמת מתאימות גם לדמותו, וכיף גדול להציג אותם, כדי שהציבור ראה גם את מה העם היה נותן לבן גוריון, וגם מה בן גוריון ראה כנראה חשוב, מה היה מכבד אותו. אגב, יש לנו תצוגה בעצם. כן, סליחה. אני אגיד שיש לנו תצוגה זמנית שבה אנחנו מציגים גם חפצים וגם מסמכים. אתם מציינים את יום הולדתו בתאריך העברי, זה אומר שגם הוא חגג בתאריך העברי? הוא היה מציין בי"ז בתשרי, ולכן כשאנחנו מסתכלים על מסמכים שונים בארכיון, אנחנו נראה אותם כמובן בתאריכים שונים מבחינת התאריך הלועזי. מבחינת התאריך הלועזי הוא נולד ב-16 באוקטובר. אז אני מוכנה לבוא לדבר גם ב-16 באוקטובר על יום הולדתו, אבל הוא היה מציין בתאריך העברי, מה שבאמת היה נהוג, ובוודאי כשזה קרוב לאיזשהו חג, אז גם נוח ונכון. מה לדעתך הוא היה אומר על זה שרבים בציבור היום מציינים את יום הולדתם, לפי התאריך הלועזי דווקא? אני מנסה גם פה לא לדעת בדיוק מה בן גוריון היה אומר, אני כן יודעת להגיד שבן גוריון רצה לדבר בשפה העברית, הוא התייחס לתאריך העברי ביום הולדתו ובאירועים אחרים גם של בני משפחתו. למרות שביומנים, אולי גם, אולי ככה הציבור מכיר, הארכיון למורשת בן גוריון, כל המסמכים המקוריים הועברו לאחרונה לארכיון למורשת בן גוריון, ושם אנחנו רואים ביומנים, ביומני הכיס שלו, שהוא גם היה נוהג לציין גם בתאריך הלועזי, כמובן ככה התנהלו העניינים היומיומיים. הזדמנות לחגוג פעמיים, אנחנו זוכים לזה. כן. הוא היה גם נותן, בימי הולדת שלו, גם מתכנס עם המשפחה שלו, או שתמיד זה היה יום כזה שמציינים משהו קטן וממשיכים בעבודה?
לפי מה שאני רואה, הוא כנראה ציין כמה וכמה פעמים, אנחנו מצאנו עכשיו בחיפושים לתצוגה שאנחנו רצינו להציג חפצים, אז מצאנו גם מסמכים שקצת יותר קשה להציג, אבל מצאנו בעצם איזושהי התארגנות של מדרשת, התאגיד מדרשת שדה בוקר, לכבוד יום הולדתו בשנת 1973. אם בן גוריון מציין בסוכות, זה אומר שב-1973 כבר הייתה את מלחמת יום כיפור, וגם בן גוריון היה מאוד מאוד חולה, הוא נפטר בחודש דצמבר, וכנראה שהיום הולדת הזאת לא נחגגה משתי הסיבות האלה. ומה שאנחנו כן יודעים שבסוף הוא חגג או ציין, אני אגיד שוב, את יום הולדתו בתל אביב, עם בני משפחה ועם חברים קצת יותר קרובים אליו, ולכן אני נוטה לחשוב שכן, אנחנו גם רואים בתמונות שהילדים שלו הגיעו והנכדים, חברי קיבוץ שדה בוקר מספרים שהם היו מוזמנים ואפילו מגיעים גם לדשא ליד הבית שלו, שהוא בעצם חלק מהקיבוץ שלהם, כדי לחגוג לו יום הולדת, ככה באופן יותר אישי, ואולי אפילו קצת פחות מצולם. אז מעניין מה הם היו דווקא סועדים ומבלים. את חושבת שהוא אי פעם תיאר לעצמו שאנחנו נשב כאן 136 שנים אחר הולדתו ונקיים על זה דיון? הוא תיאר לעצמו שהוא יהיה דמות כל כך משמעותית? על זה אני ארשה לעצמי כן לחשוב מה הוא חשב. כן. נראה לי שכן, כשבן גוריון כותב את הצוואה שלו, שבה הוא מבקש שצריף המגורים שלו יישאר פתוח לציבור, שהבית שלו בתל אביב, שהוא היה שותף בהקמה של כל כך הרבה מוסדות, שהוא בוחר להיקבר ולקבור עוד 5 שנים לפני פטירתו את פולה, במדרשה עם הנוף לנחל צין, הוא יודע שאנשים יגיעו. הוא מבין את החשיבות אולי של עצמו כמנהיג מכונן ואת החשיבות של הפעולות שהוא עשה. אז אני בטוחה שהוא קיווה, לי יש תחושה שהוא גם ממש ידע שאנחנו נשב כאן, אולי לא את ואני, אבל שנשב כאן ונדבר דווקא פה בנגב וגם במדינת ישראל. גיל שניידר, מנהלת הצריף של בן גוריון, תודה רבה לך והמון מזל טוב. תודה רבה, תעלו לנגב. בהחלט, רק נאמר שהתמונות באדיבות מרכז מורשת בן גוריון.